הוא דוקטור גיא ברכה מאוניברסיטת בר אילן, שחוקר את העיתונות היהודית בלבנון, חוקר חשוב שמתפתח וצומח, ואני באמת מקווה שבעתיד גם הדברים האלה יתפתחו הלאה. הנושא שעושים פה דוקטור גיא ברכה בהרצאה שלנו היום, מוסוליני של אתמול ומוסוליני של היום, התייחסות בעיתון יהודי ובהירות לחקיקה האנטי-יהודית באיטליה. אני מקווה שהמצגת שלך הפעם כן תעלה. אתמול אמר מוסוליני, אני מוקיע את האידיאולוגיה הנאצית, הגזענית. זו בדיחה שאין לה כל סימוכין. אין בעולם גזע שיכול להצהיר על עצמו כגזע טהור שלא יתערבב בגזע אחר. היום אומר מוסוליני, מחובתי להגן על הגזע האיטלקי ועל הדם הרומאי הטהור ולהרחיק ממנו גזעים אחרים. הציטוט הזה שאתם רואים פה פורסם בעיתון אל העולם הישראלי, העולם היהודי, ב-17 בנובמבר 1938, כמובן בהתייחסות לחוקי הגזע שלא מכבר התקבלו באיטליה. אל העולם הישראלי היה עיתון יהודי שיצא בביירות, והיה הביטאון הלא רשמי של יהודי סוריה ולבנון, ולמעשה העיתון היחיד שיצא בקהילות האלה. אני רוצה לבחון בהרצאה כיצד התייחס העיתון לחקיקה הגזענית באיטליה, ואני אתחיל בהתייחסות המיוחדת של העיתון לאיטליה ולמוסוליני עצמו. אני אציע שתי סיבות אפשריות, ולבסוף, אם ייתן הזמן, אני אזכור כיצד הוא התמודד בכל זאת עם המדיניות האנטי-יהודית באיטליה. כשהמטרה היא גם לבחון את ההתנהלות של העיתון עצמו, וגם להאיר איזושהי נקודה בהיסטוריה של יהודי ביירות. אני אציג תחילה את העיתון אל העולם הישראלי, החל לצאת ב-1921, ביוני 1934 הוא נסגר ומחדש את הופעתו בינואר 1938. העיתון הוא לאומי יהודי סלש ציוני, לא אכנס למשמעות של זה, והשם שלו, העולם היהודי, מעיד על המטרה שלו לחבר את יהודי סוריה ולבנון למתרחש בעולם היהודי. עכשיו, העיתון יוצא, כמו שאתם רואים, בערבית ספרותית, ויש לו קהל קוראים, הוא פונה לא רק ליהודים בסוריה ולבנון, אלא גם ללא יהודים. מתחילת צאתו התגייס העיתון להגן על הציונות, אל מול המאבק היהודי-ערבי שעולה ומתפתח בתקופה שהוא יוצא, ולהיאבק ולהוקיע כל גילוי של אנטישמיות, לא רק בסוריה ולבנון, אלא בכלל כל גילוי אנטישמיות בעולם היהודי. כשמוסוליני מאמץ את חוקי הגזע, העיתון אל העולם הישראלי נמצא בתוך מערכה נגד הנאציזם. מערכה שהוא התחיל אותה כבר ב-1930, כשהנאצים מתחילים לצבור כוח בפרלמנט הגרמני, אבל מערכה פורצת, מתנהלת באינטנסיביות, מ-1933, כשהם עולים לשלטון בגרמניה. והיא כוללת קריאות לחרם על מוצרים גרמניים, התקפה על תורת הגזע הנאצית, והתקפות אישיות חריפות על היטלר עצמו. בדרך כלל השם שלו לא בא בנפרד, אלא מוצמד לו איזשהו כינוי כמו המטורף, האכזר, הקנאי. לעומת זאת,
לאחר שמוסוליני מאמץ את חוקי הגזע, אנחנו רואים התייחסות שונה לגמרי אליו בעיתון. התייחסות עם הרבה יותר כבוד. ואת ההבדל ביחס אל היטלר ואל מוסוליני אפשר לראות במאמר שפורסם ב-30 באוגוסט, שבו נכתב, אף אחד בעולם אינו מפקפק בטירוף של היטלר. דברי ההבל שלו, התקפי ההיסטריה והקנאות הלאומנית שלו, הכניסו את גרמניה לתופת בשם ההגנה על החירות. ולא נוכל להגיד על מוסוליני את מה שאמרנו על היטלר. אין בעולם מי שיכחיש את חוכמת החיים הפוליטית שלו, של מוסוליני, את כוחו המוסרי, את מנהיגותו והשפעתו. הוא לא קפץ מבית המרזח אל כס השלטון כמו היטלר, אלא מילא מספר תפקידים ועסק בפוליטיקה תקופה ארוכה ושלט במצרים בכישרון. מה? 30 באוגוסט 38, כן. שלט באיטליה בכישרון. בהמשך של הכתבה כתוב, הוא כותב, העורך כותב, אם היטלר היה הולך בדרכו של מוסוליני, היינו אומרים, נוכל הולך בעקבות מדינאי. אך מוזר שהמדינאי המעולל ואדון איטליה הולך בעקבות הנוכל השוטה מנוכלי אוסטריה. הוא, מוסוליני, הפך את העקרונות המקוריים שלו והעתיק לארצו את דת הגזענות במקום דת האנושיות, אחרי שהיה אחד מגדולי האויבים של התפיסות הגזעניות. והציטוט הזה זה קו מוביל בעיתון כלפי מוסוליני, ויש הרבה כתבות מטיפוס אתמול והיום. אתמול מוסוליני המקורי מתנגד לחוקי הגזע, מתנגד לגזענות, מקבל את יהודי איטליה כחלק מאיטליה. היום הוא מאמץ את החוקים הנאצים, אבל זה לא הוא, זה לא הקו שלו. לא? טוב, נשאיר את זה פה, אבל זה עוד לא. והעורך של העיתון, סלים אליהו מן, שואל, מה הסיבה למהלך הזה? למה הוא עושה את זה? האם היטלר הוא זה שהזריק את סם הנאציזם לתוך הברידים של מוסוליני? האם הוא זה שהשפיע על מוסוליני על מנת לערער את השלום העולמי? והתשובה של מן היא, לא. היטלר לא יכול, אדם כמו היטלר לא יכול להשפיע על אדם כמו מוסוליני. זו אסטרטגיה פוליטית של מוסוליני. הוא הרי קרד ברית עם גרמניה, הוא הציר רומא-ברלין, אל מול צרפת ואנגליה, ברית אסטרטגית, וכדי לחזק את הברית, הוא מוכן לאמץ את חוקי הגזע שהוא לא מאמין בהם, את תורת הגזע שהוא לא מאמין בה. ויש הרבה כתבות שמן, סלים מן, העורך, מבכה את זה שמוסוליני מוכר את העקרונות המקוריים שלו, מוכר את, הורס את תהילת רומא על מזבח הפוליטיקה. עכשיו, הקוראים, ויותר מכולם, סלים אליהו מן, יודעים שמוסוליני לא השתנה מאתמול להיום. ויותר מכך, הם חשו על בשרם את ה... את ההתפתחות של המדיניות שלו במזרח התיכון. איטליה, לפני הפשיזם, אבל איטליה הפשיסטית, מנסה למין ההתחלה לרכוש השפעה במזרח התיכון וליצור קשרים גם עם גורמים לאומיים ערבים וגם עם הציונות. בשנות ה-20 וה-30 היא מגלה, ובתחילת ה-30 היא מגלה אהדה לציונות. משנות ה-30 מוסוליני מתחיל להשקיע מאמצים גדולים יותר ויותר לרכוש את לב הלאומים הערבים והמוסלמים במזרח התיכון, וחלק מהדברים המוסטפא קבהא התייחס אליהם. למשל ההצהרה שלו על עצמו כמגן האסלאם. במרד הערבי שפרץ בארץ ישראל ב-1936, איטליה עמדה בגלוי לצד הפלסטינים ותמכה בהם גם כספית וגם בנשק. עכשיו, זה לא בא, המטרה המקורית לא הייתה דווקא נגד הציונות, אלא יותר נגד הבריטים,
אבל זה יצא על חשבון הציונות. בסוריה ובלבנון, התעמולה האיטלקית מטפחת קשרים בעיקר עם האפנדיה, האפנדיה הצעירה, מה שנקרא, הצעירים הלאומיים, ושכיב ברסלן, המנהיג הלאומי, הדרוזי, הלבנוני, מי שיחבר את התרגום הרשמי הראשון לערבית של מיין קאמפף ב-1937, פחות מ-34 הוא, כמו שנאמר, האיש של איטליה. וקמים ארגונים פשיסטיים של צעירים, סמי-צבאיים בסוריה, כמו אל-קומסן אל-חדידיה, חולצות הברזל, השבל אל-עורובה, הנג'אדה, כולם בהשראה, גם בהשראה איטלקית וגם בהשראה של גרמניה הנאצית. אבל איטליה, לפחות עד יולי 1937, איטליה היא זו שפועלת במזרח התיכון, ועושה בעצם מנהלת את התעמולה במזרח התיכון. הנאצים בשלב הראשון לא ניהלו תעמולה. הארגונים האלה מתנגדים בחריפות לציונות, והרבה פעמים התרגום של זה הוא פגיעה ביהודי סוריה ולבנון, וכאן אני קצת מערער, היו פגיעות ביהודים. לא פגיעות מסיביות, אבל מה שנקרא היום פיגועי תקירה, תקירת יהודים, סחיטת יהודים, היו פגיעות ביהודים בהשראה של הפשיזם. וכל הדברים האלה ידועים לסלים מן. כל הניסיונות של ההתקרבות של איטליה, למשל לחאג' אמין אל-חוסייני ולגורמים אחרים, מסוקרים בעיתונות הסורית והפלסטינית בהרחבה, וסלים אליהומן קורא את העיתונות, צורך את העיתונות הזאת, הרבה פעמים הוא מגיב לה. אבל בעניין הזה יש שתיקה בעיתון. אין כל התייחסות לתעמולה הפשיסטית. ב-1934, למשל, באל על המלישראלי, תוקפים את הנאציזם, תוקפים מנהיגים ערבים שמושפעים מהנאציזם, בלי להזכיר השפעה פשיסטית. מתחילת 1938, מתחילים להופיע בעיתון דיווחים על המגמה האנטישמית העולה באיטליה. למשל, כבר בפברואר 38 יש ידיעה על איסור השמעת מוזיקה שכתבו יהודים בתחנות רדיו איטלקיות. עוד ידיעה זה איסור הקרנת סרטים שכתבו יהודים, וידיעות כאלה. אבל כל זה מופיע בידיעות קטנות שמשובצות במדור חדשות מהעולם, שהן בסוף העיתון. ספק כמה מהקוראים מגיעים למדור הזה. הכתבות, המאמרים הגדולים על איטליה, מתחילים להופיע רק אחרי חוקי הגזע. כלומר, האתמול והיום, יותר משזה מוסוליני, זה אל העלם לישראלי. אז הנה, זה הזמן של למה באמת המעמד המיוחד הזה לאיטליה? למה ההתעלמות ממהלכים שליליים, על פי הקו של העיתון של איטליה, עד חוקי הגזע? למה ביטויי הכבוד למוסוליני גם לאחר חוקי הגזע, לעומת כינוי הגנאי להיטלר? למה ההדגשה הזאת שחוקי הגזע הם לא מוסוליני? ואני אציע שתי פתרונות, שתי סיבות, שהראשון הוא לא יושב, הוא די חלש אצלי, אני לא כל כך בטוח בו, אז אני אגיד אותו בקצרה, וזה המקום של איטליה בקרב יהודים, בסוריה ולבנון. אז ראשית, התרבות הגרמנית לא הייתה ידועה, כמעט ולא הייתה ידועה, לרוב יהודי סוריה ולבנון עד עליית הנאצים. אחרי זה לאומים ערבים החלו לתרגם הוגים גרמנים, לפני זה זה כמעט לא היה ידוע. לעומת זאת, לאיטליה יש מקום כערש התרבות. כל בוגר אליאנס יודע משהו על רומא, על וירגיליוס, על הרנסנס. הרבה יהודים, בעיקר בחלב ובביירות, מחזיקים בנתינות
בנתינות איטלקית. פה זה מסמך מ-1941 של צבאות צרפת החופשית, של כל הנתינים, כל הנתינים האיטלקים בסוריה ולבנון, ויש לנו די הרבה שמות, לא יודע כמה אתם רואים, אבל פה למשל זה כל 39 שמות של משפחת דנה, משפחה שורשית ועתיקה בבירות, אני אומר עכשיו שאתם לא רואים, אבל תאמינו לי. השנית זה הערכה למוסוליני, מוסוליני עצמו, שהייתה לו הערכה רבה גם בחוגים ציונים וגם בעיתון עצמו, כמי שעושה נהדה, תחייה של איטליה, ומטפח את חוב אל-וואטן, את הפטריוטיות האיטלקית. אז נראה בעניין הזה אולי הסבר פסיכולוגי מסוים שלא היה רצון לראות את מוסוליני כאיש הרע. קל מאוד להלביש את זה על היטלר, לא רצו לראות את איטליה בתפקיד הזה. וב-25 ביולי, בגיליון, ממש לפני הגיליון שבו מדווח על חוקי הגזע, יש דיווח שבאל העלם לישראלי כמובן, שהפוליטיקאי האנטישמי רוברטו פרינאצ'י התמנה לשר בממשלה, שר אדם אנטישמי. דבר שמצביע, כך נכתב בעיתון, על המגמה של איטליה. ובסוף הידיעה, העורך מוסיף, אנחנו נמתין לפני שנכניס את איטליה לרשימה השחורה, עד שנראה אם עיקרון הפשיזם יעלה מעל לעיקרון האנושיות. כלומר, יש רצון לתת לאיטליה ליהנות מהספק. גיליון אחרי זה שכבר מדווח על חוקי הגזע, כתב העורך, איטליה נכנסה לרשימה השחורה. אז אין ברירה אלא לראות אותה כחלק מהרשימה השחורה. הפתרון השני שבו אני יושב קצת יותר חזק, זה המקום של איטליה בקרב הנוצרים המרונים. קודם כל, הרבה מהמרונים למדו בבתי ספר איטלקים, שהיו מרכזי תעמולה פשיסטים בעצמם, בבירות, בעיקר יש הרבה בתי ספר איטלקים, בלבנון בכלל. בין הארגונים הצבאיים הפשיסטים שמוקמים, יש לנו את אל-כתאיב אל-לובנניה, הפלנגות, מה שאנחנו מכירים כפלנגות, ארגון של נוצרים מרונים, שאת זה רואים טוב, מאמץ סממנים פשיסטים מובהקים, הצדעה במועל יד למשל, הצדעה במועל יד נקרא דרך אגב הצדעה רומאית. ולאיטליה ולמוסוליני היה מקום חשוב מאוד בקרב הפלנגות, ופייר ג'ומייל, המייסד, הריץ אותו. אבל בניגוד לשאר הארגונים הפשיסטים האלה בסוריה ולבנון, הארגון הזה הוא לא אנטי-יהודי. מ-1933 המרונים עולים כמגני היהודים בלבנון, והפלנגות בעיקר מהקמתם ב-36 ועד 1975, מלחמת האזרחים השנייה, מגנים על השכונה היהודית מפני התקפות. אז התקפה ישירה על מוסוליני, התקפה בוטה מדי, יכולה הייתה לעורר כעס או אנטיגוניזם בקרב מגני היהודים האלה, ואני מזכיר שהעיתון הוא בערבית ספרותית, שאפשר לקרוא. אז איך בכל זאת התמודד העיתון עם העניין? הוא התמודד דרך הדת הנוצרית. סלים מן הבליט דיווחים על מחלוקות בין האפיפיור למוסוליני סביב תורת הגזע. צריך להגיד, היו מחלוקות סביב פוליטיקה, סביב העקרונות שלטון, אבל האפיפיור רצה גם נגד תורת הגזע, ומן נאחז בזה, ומעצים את זה במאמרים מאוד גדולים. הוא הדגיש את זה שחוקי הגזע הם לא בעיה רק של היהודים, אלא בעיה של היהודים והקתולים ביחד. שהפסיזם והנאציזם גם פוגעים בשניהם. והוא כותב, באחד מאמרים ב-38, מספר הקתולים בעולם הוא בערך 331 מיליון, ומספר היהודים הוא 16 מיליון. כלומר, יש 347 מיליון בני אנוש שגרזן הנאציזם הנרפא מכה בהם ונושכים אותם שיני הפשיזם ההולך בעיוורון אחריו.
האפיפיור עצמו הפך לגיבור בעיתון. וכאן אנחנו רואים על כריכה של אחד הגיליונות, תמונה של פיוס ה-11, האפיפיור, אף רב לא זכה לכבוד כזה בעיתון היהודי הזה. זה כמעט כמו עיתון קתולי. נאומים שלו מובאים בהבלטה בעיתון, תחת כותרות האנושיות מדברת, ניצחון האנושיות. ולאחר פטירתו פורסמה בעיתון כתבת אספד ארוכה, ארוכה יותר מזאת שפורסמה על ראש קהילת ביירות שנפטר שנה קודם לכן. ובסוף הכתבה נכתב, העולם היהודי צריך לבכות אותו, את האפיפיור, עוד לפני העולם הקתולי, שכן הוא איבד את תומכו המאיר הגדול ביותר. בגיליון שאחריו, פרסם העיתון את תמונת האפיפיור הבא וכתבה גדולה על חייו, כנראה מתוך רצון שהוא ימשיך את דרכו. בטוח שהוותיקן היה שמח לראות את הגיליון הזה לפני כמה שנים. כן. אז זאת הדרך שהוא יכול לפנות אל המרונים, לצאת נגד הפשיזם, נגד איטליה הפשיסטית, בלי להרגז דרך האפיפיור. והמרונים מקבלים את האפיפיור. המפנה בעיתון ביחס לאיטליה חל באפריל 1939. אפריל 1939, איטליה כובשת את אלבניה המוסלמית. הכיבוש הזה מעורר הרבה אנטגוניזם נגדה, הרבה סערה ברחוב המוסלמי בסוריה ולבנון, בביירות בפרט ובקרב לאומים ערבים. יש הפגנות נגד איטליה שגם יהודים ביירותים מצטרפים אליהם. מוקמת הליגה למאבק בפשיזם בביירות, אז גם, כנראה זה בהשראה קומוניסטית, אם אני לא טועה, וגם הרבה יהודים חברים שם. רק אז העיתון התחיל להתייחס אל איטליה הפשיסטית כמו אל גרמניה, זאת אומרת לכרוך אותם ביחד כגוף אחד של רוע. ולצאת נגד התעמולה הפסיסטית בקרב ערבים. הוא הפסיק להפריד בין היטלר למוסוליני, והתחיל להפריד בין מוסוליני והשלטון הפסיסטי לבין העם האיטלקי. תודה רבה. זה לא חי שם. 4,000 בערך.